החושך הוא כל כך גדול, והוא בלתי נסבל, שמה שיש לו עובי זה רק שטויות. כל מה שעבה, כל מה שחשוב זה רק חרטה. וזה היה האיש הזה, שהוא פשוט לימד אותנו לראות את החרטה האדירה שיש בכל מה שאתם רוצים עליו אחריו כל כך. וזהו, זה הספד עליו, זה הכל, זה האיש, זה הכל. אני מתגעגע עליו, אני שבור. תוך להפעל עבור לי החיים שלי, חייתי איתו. זהו, זה עצוב נורא.